טוב. היום בבוקר התחדש לי חידוש. מה התחדש לי חידוש? בבוקר היה ערפל. היה ערפל חזק מאוד. מכוח הערפל הזה התחדש לי חידוש. בערפל הבן אדם לא רואה כלום. לא רואה כלום. כמעט. יש ערפל חזק, יש ממש ערפל כמעט חזק. מסתם יש יותר חזק כמעט. או, מה? אז יש בזה מוסר הסכן מהערפל הזה. מה המוסר הסכן? המוסר הסכן, יש בתים, יש בניינים, העולם קיים, אבל בן אדם לא רואה את, לא רואה את הקיים. לא רואה. למה? יש לנו עיניים. איך יכול להיות שבן אדם לא רואה? מה אין לך עיניים? אז לפעמים הקדוש ברוך הוא מסתיר לנו דברים. כן, לפעמים אנחנו שואלים כל מיני שאלות. למה ככה ולמה ככה ולמה ככה? זאת אומרת שאנחנו נמצאים באיזה מין הסתרה מסוימת. ואז מתחיל הקושיות. למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה? אבל, מה התשובה? תנקה את המשקפיים. תנקה את המשקפיים, ואז תוכל לראות. תחכה, או שתחכה שהערפל ילך, ואז תראה הכל, תראה איזה בתים יפים, איזה חצרות יפים, איך הכל נקי והכל צריך והכל טוב ויפה. אבל צריך לחכות. אבל כשאתה נמצא במצב של הערפל, אל תשאל שאלות. איך הבניינים ואיך זה, איך זה נראה. תחכה עד שיסתלק הערפל. מה זה עורר אותי? זה עורר לחשוב, סיימנו ספר בראשית, סיימנו. כשקוראים כל פרשה, בסדר, נהנים מהפרשה. אבל כשמסיימים את ספר בראשית, רואים את כל המכלול של הפרשיות האחרונות, כן? מה זה פרשיות אחת? רואים איך הקדוש ברוך הוא בהתחלה נראה כאילו יש איזה ערפל, משהו פה לא מובן, אבל כשמגיעים לסוף, כשהערפל מסתלק, רואים הכל ברור. במה דברים אמורים? בואו נסביר בקצרה ככה, קצת לפי הזמן שיש לנו. היו שני אחים, אחד צדיק אחד רשע, יעקב ועשיו. עשיו מתחתן בקלות, מוצא את השידוך שלו כזה מהר, מביא ילדים, מביא מלאכים, מביא אלופים, הכל הולך לו בקלות. האח הצעיר, צעיר הגדול, טוב, לא ייכנס, יעקב, איזה קשיים, איזה קשיים. רק בגיל 84 הביא את הילד הראשון. ועד שזכה לילד הראשון, 14 שנה בשביל לקבל את שני נשיו, את רחל ולאה, 14 שנה. עובד כל כך קשה. כל מי שרואה את זה ברגע. זו תורה וזו סחנה. יעקב ישתם יושב בו עניים. זה מה שמגיע לו. לעבוד קשה בשביל השידוך. לעזוב, יותר מזה, לעזוב את ארץ ישראל. לעזוב את הארץ. וללכת לעבוד בחוץ, לעזוב את קדושת ארץ ישראל, לצאת לחרן. נכון שהוא יצא גם מאות סיבות, הוא יצא גם מהסיבה שאמא שלו אמרה לו, תברח כדי שעשיו לא יעשה לך. אבל הוא עזב את הארץ. הלך לחוץ לארץ. עבד קשה בשביל להשיג את השידוך. מה זה? למה עשה אלוקים ליעקב ככה? ככה לכאורה, כשמי שלומד ומתבונן, אומר, רגע, מה קורה? למה עשה לו הקדוש ברוך הוא ככה? אבל מה? הכל לטובה. יעקב אמר אף לא שאל שאלות. אמר, אני חושב, כל מה שאתה עושה לי, הכל לטובה. אני יודע שמה שאתה עושה לי זה לטוב. אבל זה יפה לראות איפה הטוב, איפה כל הטוב. אז קודם כל, בשביל לקבל את רחל ולאה, נשמות כאלה קדושות, שמאותם שתי בנות שהוא הביא, ועוד שתי שפחות, הביא משפחה לתפארת 12 שבטים. הקים, משפחה לתפארת 12 שבטים. כן? אז בשביל זה היה צריך לצאת לגלות, לעזוב את הארץ, ולחפש שם את השידוך. אבל נמשיך הלאה. יעקב אחרי 14 שנה עובד עוד 6 שנים. בשש שנים האלה התעשר יעקב אבינו. עושר גדול מאוד. היה עשר גדול. כשבמפגש שלו הראשון עם עשיו, היה לו הרבה בהמות לתת לעשיו. למעלה מ-500 בעלי חיים נתן לעשיו. ממה שהרוויח מלבן. נתן לעשיו בשביל הפיוס. בסדר. נתן לו. אבל זה לא, יעקב לא התרושש מזה. יעקב אומר לו, יש לי כל, לא חסר לי שום דבר, יש לי הרבה, לא חסר לי. טוב, ממשיכים. יעקב, אחרי שיצחק נפטר, יעקב מתחיל חושב קדימה. החכם רואה את הנולד. אומר יעקב, נשאר פה עכשיו במערה שני חלקות. שני חלקות.
אני ועשה, נכורה, כל אחד מגיע לו חלק אחד. אני מגיע לי חלק אחד. עשה חלק אחד. אומר יעקב, מה, אני קבר בלי אשתי? עם רחל? בסדר. כתוב שיעקב כבר צפה. ברגע שהוא ראה את רחל, כתוב שהוא בחר, ידע שלא תקבר בחלקו. בסדר. אבל גם אם לאה לו, את לאה יצטרך לקבור במקום אחר. אישה אחת לא תהיה לו. האבא שלו קבור עם אשתו. כן? יצחק ורבקה. אברהם ושרה. אני אהיה לבד, ליד אסבור, ליד אסר. לא בא בחשבון. מה עושים? מה עשה יעקב אבינו? לקח את כל הכסף שהיה לו, מבית לבן. כל הכסף שהיה לו. את כל מה שהיה לו, עשה לי משהו של כסף. ואמר לי בסך, תשמע, יש פה חלקה אחת שלי, חלקה אחת שלך. תשמע, אני את שלי לוקח, לא מבטר עליה. אתה את שלך מסתם גם תרצה, אבל תשמע, יש לי משהו תחליף בשבילך. או את הערימה של הכסף, או את החלקה. מה אתה מעדיף? מה אני עשה? כסף, אמר לו, מה מנתי? אמר, מה זה משנה אם תולעים של חברון יאכלו אותו, או תולעים שלהם מקום אחר? מה זה משנה? תולעים נמצאים בכל מקום. משנה פה ליד האבא, ליד הסבא. כסף זה מזומן, עכשיו אני יכול ליהנות, יכול ליהנות מהחיים. לקח את הכסף. אמר לו, תחתום לי אבל על מסמך. תחתום על מסמך. חתם לו על מסמך. אני עשיו בן יצחק, מאשר שיעקב בן יצחק קנה את החלקה הנוספת משני החלקות שלו. כך כתוב במסמך. המסמך הזה יעקב שמר עליו מכל משמר, על המסמך הזה. טוב. נגיע לפרשה שקראנו השבוע. מגיעים למערת המכפלה. באים לקבור את יעקב. מה עושים? מה עושים? בא עשיו אומר, החלקה הזו שלי, אחד שלי. לאה כבר קבורה שמה, לאה כבר קבורה. לאה מתה, נקברה. בא עשיו אומר, החלקה השנייה שלי, אנחנו שני אחים. מכרתי את הבכורה, בסדר. מגיע לחלק הפשוט. אמרו לו, אבל אתה כתבת על מסמך. איפה המסמך, איפה זה? עד שנפתה לי, בא ידוע סיפור, בא חושים בן דן, קראת את ראשו, וקברו בסוף את יעקב בחלקה השנייה. בואו נתבונן. אם יעקב אבינו לא היה הולך לבית לבן, אולי כסף היה לו, יעקב היה עשיר, אבל הוא לא היה מציע לעשיו כל כך הרבה כסף בשביל החלקה. למה? אומר רש"י, מה הביא את יעקב להציע לעשיו כזו עסקה? להגיד לו, תשמע, ככה רימה של כסף. הרי יעקב אבינו הרי יודע מה זה כסף. הוא חזר על פחים קטנים. איך אתה מציע לה? נכון שאני קבר. במערת המכפלה זה דבר גדול ועצום. אבל זה כסף, זה זמן, זה חיים שלך. איך אתה נותן בכזה קלות את כל הכסף שהיה לך מבית לבן? אומר רש"י, יעקב אבינו אמר, הכסף הזה הגיע מחוץ לארץ. כסף שמגיע לי מחוץ לארץ, אני לא רוצה להנות ממנו. למה? בגלל שיעקב ראה בזה כמין אבק של עבירה. מה עבירה? אני עזבתי את ארץ ישראל בשביל לעבוד, בשביל להרוויח כסף. זה כסף שהגיע לכאורה באיסור. זה על חשבון מצוות יישוב ארץ ישראל. אז נכון, היה עוד סיבות שהוא נשאר שם, כי לבן לא נתן לו לצאת וכו'. בסדר. אבל בסך הכללי זה כסף שהגיע מחוץ לארץ על חשבון מצוות יישוב ארץ ישראל. אומר יעקב, אני מזה לא נהנה. לא נהנה. העמיד לו הרי מה אמר לו, או זה או זה. עכשיו, אם יעקב לא היה יורד לחוץ לארץ, היה אשר גדול, הוא לא היה מציע לעשיו כזו עסקה. הוא לא היה חושב להציע לעסקה. כל מה שעלה בדעתו להציע לו כזו עסקה, ככה רש"י אומר. בגלל שאומר יעקב, זה נכסה חוץ לארץ, אני לא נהנה מחוץ לארץ. אז אומר יעקב, ברוך השם, תודה רבה לך הקדוש ברוך הוא, ששלחת אותי לחרן, שלחת אותי לצאת מהארץ. כי בזכות זה שזכיתי לצאת לחוץ לארץ, אז הרווחתי שם כסף, ואני לא רוצה להנות מהכסף הזה, ובזכות זה זכיתי להיקבר במערת המכפלה. כי אם לא הייתי עובד בחוץ לארץ, לא הייתי חושב על המהלך הזה, ואז אם הגיע הזמן להיקבר, לא הייתי נקבר במערת המכפלה. אבל כל העדר הזה, זה לא בחוץ לארץ? מה? איזה עדר? אז גם אנו החליף, הוא כבר לא נהנה. שלח לעשיו את מה שמגיע לו. לא היה לו משנה. לא, שלח לו את מה ששלח לו. אבל לא משנה, הכל הוא החליף כבר, הכל היה תמורה. מה אושר עושה כבר? זה לא היה שם, אנחנו נגדל אותו.
ככה רשי אומר, רשי אומר. אמר יעקב, נכסה חוץ לארץ, אני לא רוצה ליהנות מהם. והם החליף, לא כל כסף? לא משנה, אז לא משנה, הוא התעשר, בזה הוא עשה כסף, לא שהוא החליף, תמורה, זה תמורה זה. הוא פשוט התעשר מזה. אז זה כסף שהוא התעשר, אמרנו, זה כסף נקי, זה כסף שהוא הרוויח אותו פה בארץ. עכשיו הכסף ההוא שנשאר לו, הכל הוא נתן לעשיו. אני לא נהנה מכסף שלו. אז מה אנחנו רואים פה? רואים פה את המהלך של הקדוש ברוך הוא, שאפילו שנראה לנו לכאורה, שיעקב עכשיו יוצא לחוץ לארץ, יוצא לגלות, עוזב את ההורים שלו והכל, אבל כל זה בסוף הביא את יעקב למצב הכי טוב שיש. יעקב זכה לכבוד בהלווייתו. כל המלאכים שמו את כתריהם על, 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 על המיטה שלו. נקבע בכבוד. וקברו אותו במערת המכפלה. לעומת זאת עשיו. אומנם בהתחלה היו לו חיים לכאורה נפלאים וטובים ויפים, אבל בסוף באיזה ביזיון הוא מת. מה נשאר ממנו? הראש במקום אחד, הגוף במקום אחר. אם נשאר משהו מהגוף שלו, בכלל. מת בביזיון. איזה ביזיון היה לעשיו? אז כל זה אנחנו רואים כשאדם מסתכל על כל התמונה. אז בהתחלה זה נראה לנו ערפל. למה עשה הקדוש ברוך הוא ככה ליעקב? אבל ברגע שיורד הערפל, בוא תעשה את הפאזל, בוא תראה. תראה איך הקדוש ברוך הוא אוהב את יעקב. שולח אותו לחרן. אומר לו, תעבוד עוד 6 שנים, תרוויח הרבה כסף. ומה אתה עושה בסוף עם הכסף הזה? בזה אתה קונה את החלקה שלך ממערת המכפלה עם האבות הקדושים? אין לך דבר יותר גדול מזה. כשאדם בונה ורואה את כל הדברים האלה, ואומר, מה רבו מעשיך השם? הוא אומר, כמה הקדוש ברוך הוא גדול. כמה הקדוש ברוך הוא עושה חסד עם האדם, גם כשבהתחלה נראה לו שלכאורה, הוא מרחק אותו מהמקום של הקדושה. אבל זה לא מרחק אותו, אלא אדרבה, זה בסוף מביא אותו למקום הכי טוב שיש. להכל לכבוד השם יתברך. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שתמיד נזכה לראות לעתיד, נראה את כל היופי והקדוש ברוך הוא, כל מה שעושה לנו, הכל לטובה, כל הדברים שאנחנו עכשיו רואים שלכאורה נראים לנו לכאורה, לכאורה, דברים קשים שאנחנו לכאורה לא מסוגלים לסבול אותם, אבל ודאי ודאי שבסוף בסוף נראה ונבין איך הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, ויעשה לנו רק מזה מטעמים ודברים טובים, ונזכה בסוף לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן, חזק וברוך.